אנחנו נמצאים פרשת לך לך. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. קל להבחין, כן, מי שהקשיב בקריאת התורה של פרשת נוח, שזו הפרשה שמקדימה לפרשת לך לך, שלא כתוב שום דבר על אברהם אבינו חוץ מהעובדה שהוא נולד, ושהם יצאו ללכת מחוץ לארץ, מאור כסדים, והם הגיעו לחרן, והם ישבו שם עם אבא שלו. חוץ מזה אין שום סיפור על אברהם אבינו. אין שום הקדמה. פשוט התורה מתחילה, ויאמר השם אל אברהם, לך לך. למה הוא דיבר אליו? מה קרה? מה היה לפני כן? היה דברים לפני כן. אבל התורה לא מספרת לנו מה היה לפני כן. כל הסיפורים על אברהם אבינו זה אחרי שאלוקים דיבר אליו. ואנחנו יודעים מחזל שאברהם אבינו עבד קשה מאוד, משהו הילד, כדי שבורא עולם בסוף ידבר אליו. אבל התורה כותבת את זה בצורה כאילו הקדוש ברוך הוא מדבר אליו בלי שהיה משהו מקדים. והעובדה הזאת היא אומרת משהו, היא אומרת. מה היא אומרת? המהר"ל, המהר"ל מפראג, הוא בא ואומר שהדבר הזה בא להגיד לנו, כן, בשונה מנוח, למשל אצל נוח כתוב, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוקים מתהלך נוח. וילד נוח שלושה בנים, ויאמר אלוקים לנוח. אלוקים מדבר לנוח, קץ כל בשר, אבל לפני כן כתוב למה הוא מדבר אליו, כי נוח, איש צדיק, מסופר עליו סיפור, מי היה, מה היה. אצל אברהם אבינו לא כתוב שום דבר לפני כן, פשוט אלוקים מדבר אליו, מה קרה? אומר המהר"ל, התורה באה להגיד לנו כאן, לציין בפנינו, שהבחירה באברהם אבינו זה מה שנקרא בחירה בעצם. ככה אלוקים רוצה. זאת אומרת, אני אגיד לכם משהו שהוא משהו קצת עמוק, אבל תחשבו על זה. רצון, רצון זה הדבר שמקדים לכל דבר. כן? מישהו אומר, אני רוצה לאכול. זה נכון שהוא רוצה לאכול. אבל הוא בעצם לא רוצה לאכול. יש משהו אחר לפני כן שהוא רוצה. מה? לפני כן הוא רעב. והוא רוצה להשביע את הרעב שלו. לכן הוא רוצה לאכול. תמיד יש את הרוצה הראשון. הרוצה הראשון. הרוצה הראשון הוא לא תלוי בשום סיבה. בשום סיבה. מכיוון שאם זה תלוי באיזה סיבה, אני רוצה כי יש משהו אחר, אז אני בעצם לא רוצה את הדבר השני, אני רוצה את הסיבה הראשונה. ותמיד, תמיד, תמיד יש סיבה ראשונה. ולכן, הרבה פעמים כשאנחנו באים, לפעמים עם ההורים, או עם הבן זוג, לא משנה עם מי, ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים לעשות משהו מסוים, ומישהו שעומד איתנו לא כל כך נראה לו שזה כדאי לעשות את זה, אז הוא אומר, לא, לא כדאי לך, כי זה ככה וככה. אני אומר, לא, אבל תראה, והוא סותר לי את כל הסיבות, את כל הדברים שאני רוצה. אז הוא אומר, לא, אבל אני ככה אני רוצה. בסוף אנחנו נגיע לרוצה. הרוצה אין לו סיבה מקדימה. הרוצה הראשון, העמוק ביותר. אלוקים רצה את אברהם. הוא בחר באברהם. זה נכון שאנחנו יודעים מחזל הקדושים שהיה הרבה דברים אצל אברהם אבינו עוד לפני שזה היה. היה הרבה דברים לפני כן, זה נכון. היה הרבה דברים. אבל התורה כשהיא מספרת לנו, היא מעלימה את זה. התורה כביכול מתחילה מהלך לך מארצך. והלך לך מארצך, העניין הוא, הרעיון הוא, לבוא להגיד שבורא עולם בחר באברהם אבינו. למה? כי הוא ככה הוא רצה. פשוט ככה הוא רצה. אין סיבה, אין סיבה קודמת. וזה אומר לנו משהו. זה לא סיפור על אברהם אבינו. אנחנו כצאצאי אברהם אבינו, אלוקים בחר בנו ורוצה אותנו. אהבת אותנו ורצית בנו. אלוקים רוצה בנו. למה? ככה. אלוקים אוהב אותנו. הוא רוצה בנו. יש עוד הרבה דברים אחר כך, אבל יש משהו עמוק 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 בקשר שלנו עם בורא עולם, כי אלוקים בחר באברהם, בחר בו. וזה אנחנו אומרים את זה, הפסוק בנחמיה, אומרים את זה כל יום בתפילה. אתה הוא השם האלוקים אשר בחרת באברהם והוצאתו מאור כסדים. קודם כל, כביכול קדמה הבחירה באברהם. בחרת בו ואז הוצאת אותו. בחרת, למה הוא בחר בו? כביכול, כי הוא רצה אותו. זה נכון שגם אברהם אבינו באמת היה שווה את זה. כמו שחזל מספרים, היה הרבה דברים, מאז שהוא היה קטן, אברהם אבינו טרח הרבה כדי להגיע לזה. אבל גם כביכול, אילו הוא לא היה טורח. יש פה איזה משהו עמוק מאוד. אלוקים בחר באברהם, ואחר כך הוציא אותו מאור כסדים. וזה בחזל, שמה שקשור אלינו, בנים אתם להשם אלוקיכם. רבי מאיר אומר, בין כך ובין כך אתם קרואים בנים,
שנאמר בנים שחלים הם, גם כשאנחנו מתנהגים בטיפשות, גם כשאנחנו מתנהגים לא כדרך שהקדוש ברוך הוא רוצה, עושים חברות, חטאים, זדונות, לא משנה מה, אנחנו עדיין קרואים בנים, ואבא תמיד אוהב את הבנים שלו. זה בן שלו, קשור אליו, לא משנה מה הילד יתנהג. חבר, תמיד זה אהבה תלויה בדבר. אם אז, אם הוא יהיה נורמלי, אני אהיה חבר שלו, אם לא, אז זה לא מתאים לי. אבל כשאבא קשור לילד שלו, זה לא משנה מה הילד עושה. הקשר בין האבא לבן תמיד קיים. כי יש רצון עמוק מאוד בקשר של האבא אל הילד, אל האבא אל הילד. וזה מה שאנחנו אומרים את זה בתפילה. אתה בחרתנו מכל העמים. בחרת אותנו, אהבת אותנו, ורצית בנו. אתה פשוט רוצה אותנו. זה נכון שבורא עולם רוצה גם שנתנהג יפה, ואם אנחנו לא מתנהגים יפה, אז יש אנשים. זה הכל נכון, הכל נכון. אבל מעבר לקשר הזה של התן וכך, יש איזה משהו קדום הרבה יותר. קשר בלתי אמצעי, בלתי תלוי בשום דבר. פשוט אלוקים רוצה אותנו, הוא חושק בנו, אהבת אותנו, ורצית בנו. או כמו שאומרים בתפילה, אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. אהבת עולם, לא משנה מה יהיה, מה לא יהיה. תמיד יש את האהבה הזאת. איפה זה מתחיל? אצל אברהם אבינו. איפה זה מתחיל? איפה רואים את זה אצל אברהם אבינו? הנה, תראו, התורה כשהיא מספרת לנו על אברהם אבינו, היא לא מספרת מה היה לפני. היו דברים לפני, היא לא מספרת. כאילו, אין שום דבר, ובאף על פי כן, ויאמר השם אל אברהם, לך לך, מדבר אליו. מדבר אליו, נבואה, כן, הוא רוצה אותו. הוא רוצה אותו, הוא אוהב אותו. אברהם אבינו הוא לא המשך של שום דבר. אברהם אבינו הוא התחלה של דבר. הוא לא המשך של הבריאה שהייתה לפניו. וזה בחזל, זה מופיע על הפסוק, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. על הפסוק הזה אמר רבי יהושע בן קורחה, אל תקרי בהי ברעם, אלא באברהם. האותיות בהי ברעם זה, בשינוי הסדר זה, באברהם, בשביל אברהם. אלוקים ברא את העולם בשביל אברהם, כביכול אדם זה כמו אדם הראשון. הוא התחלה של דבר, בשבילו נברא העולם. עד אז זה כמו 2000 תוהו, כן? 2000 תוהו, ככה חז"ל מחלקים את ימות העולם, 2000 תוהו, 2000 תורה, 2000 ימות המשיח. מתי מתחילים מתי מסתיימות 2000 תוהו? זה הכוונה היא כמו תוהו ובוהו, כלום, עולם ריק, ריקני, שלא שווה כלום. מתי נגמר התוהו? התוהו זה בשנת 2000 לבריאת העולם. אברהם אבינו הוא יליד 1948 לבריאת העולם. לא 1948 לספירת הנוצרים כמו מדינת ישראל, אלא 1948 לבריאת העולם. והפעם הראשונה שבורא עולם מדבר עם אברהם אבינו זה כשהוא היה בגיל 52. אז 1948 ועוד 52 זה 2000, שנת 2000 לבריאת העולם, הסתיימו 2000 תוהו. עכשיו מתחיל 2000 תורה, עכשיו מתחיל האדם. אלה תולדות השמיים והארץ בי ברעם. כן, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ואז ויאמר אלוקים. התוהו מסתיים כשהוא מדבר עם אברהם אבינו. וזה שמה שכשהקדוש ברוך הוא מוסיף לאברהם את האות ה', אז הוא אומר, לא יקרא עוד שמך אברהם, אלא אברהם. אב המון גויים. אתה בעצם האבא, אבא זה ההתחלה. אבא זה ההתחלה של משפחה. יש אבא ואחר כך יש בנים. אבא זה ההתחלה. אב המון גויים. אתה עכשיו האבא של כל העולם, אבל יש כאלה שהם לא צאצאי אברהם אבינו. לא כולם הם הבנים שלו. לא, הוא ההתחלה, הוא כמו האדם הראשון. כמו האדם הראשון. פה מתחיל עכשיו העולם. בשבילו נברא העולם. הכל זה תחתיו. הוא הראשית. אברהם, ראשית. כשאנחנו מסתכלים על אברהם אבינו, יש לו אבא. איך קראו לאבא של אברהם אבינו? תרח. כשאנחנו מסתכלים על אבא של אברהם אבינו, אנחנו רואים שתרח הזה היה לו הרבה הרבה זכויות. מתרח יצאו האבות. תרח הוליד את אברהם, אברהם את יצחק ויצחק את יעקב. אבל לא רק האבות יצאו מתרח, גם האימהות יצאו מתרח. כי אנחנו יודעים שכאן בדף הזה יש לכם את כל הציור, אבל לתרח היה בן שקראו לו נחור. ונחור הוליד את בתואל, בתואל הוליד את רבקה. מי הוליד את שרה? לתרח היה בן שקראו לו הרן, אח של אברהם אבינו, והרן הוליד את שרה. אז שרה היא נכדה של תרח. רבקה היא צאצאית של תרח, לא מהרן אלא מאח אחר, מנחור. בתואל הוליד גם כן את לבן, ולבן הוליד את רחל ולאה. זאת אומרת, משפחת תרח, כל עם ישראל, גם מצד האבא וגם מצד האמא, כולם צאצאי תרח.
אפילו אם ניקח את אמא של מלכות, רות, רות המואביה, מואביה, היא, המלכות זה יהיה האמא של המלכות, האבא של המלכות זה יהודה, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כאבו שלו, ולא יקעת עמים, שבט יהודה, המלך. אבל מי האמא של המלך? אם המלכות זה רות המואביה, מואביה. מאיפה הגיע מואב? מואב זה הבן של לוט, ולוט הוא הבן של הרן, הרן זה בן של תרח. גם לוט, כן, האבא של מואב, זה גם כן הכל מתרח, אפילו המלכות שלנו, הכל מתרח. מה זכה תרח? מה הזכות הגדולה של תרח? מה היה פה? אז בסוף הפרשה הקודמת פה, בסוף פרשת נוח, אנחנו קוראים על זה. ויקח תרח את אברהם בנו ואת לוט בן הרן בן בנו, ואת שרי כלתו אשת אברהם בנו, ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארץ הכנען, ויבואו עד חרן וישבו שם. תרח גם, הוא זה שעוזב את אור כסדים. אף על פי שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, כשהוא דיבר אל אברהם, אברהם כבר לא היה באור כסדים, אברהם היה בחרן. איך הוא הגיע לחרן? הם מאור כסדים, הם מבבל הגיעו, לא מסוריה. תרח, אבא שלו כבר עזב את חרן, את אור כסדים. והם רצו ללכת, לעזוב את הרשעים ולהגיע לארץ ישראל, אבל תרח נתקע בחרן, הוא נעצר באמצע הדרך. וההתחלה הזאת, התנועה הזו של תרח לכיוון הנכון, זיקתה אותו שבנה וגם מכל המשפחה שלו, עם ישראל יוצא. תרח לא סיים את המסע, הוא נעצר בחרן. חז"ל מספרים שבסוף ימיו, תרח חזר בתשובה, שכתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אתה תמות בשיבה טובה. שיבה טובה זה נאמר רק על אדם ש... איך אומרים, הכל טוב לו כשהוא נפטר. אם אבא שלו עדיין היה עובד עבודת כוכבים, איזה שמחה יש לבן שנפטר שאבא שלו רשע גמור. אומרים, חז"ל לא, תרח בסוף ימיו גם חזר בתשובה. אבל תרח הייתה לו זכות גדולה, הוא יצא לדרך, הוא התחיל, הוא לא סיים. והקדוש ברוך הוא פונה לאברהם אבינו ואומר לו, אבא שלך התחיל ולא סיים, תתחיל אתה את המסע כביכול מההתחלה, לך לך. מארצך, מולדתך, בית אביך, אתה תהיה ההתחלה. ההתחלה האמיתית זה אברהם אבינו. גם הרן, הרן זה שזכה להוליד את אמא של מלכות, את רות, הרן זה אבא של לוט, סבא של מואב, הרן שהוליד את שרה, שרה אשת אברהם, שרה היא הייתה אחיינית של אברהם אבינו. לאברהם יש אח שקראו לו הרן, ולהרן יש בת שקוראים לה שרה. עסקה, זאת שרה. מה הרן זכה? מה הייתה הזכות של הרן? אז כתוב שבאור כסדים, כשנמרוד רצה להשליך את אברהם אבינו לכבשן האש, אז אמר לו, אם אתה לא עובד עבודת כוכבים, אני אורג אותך, אני אזרוק אותך אל האש. אמר לו, אברהם, תזרוק. ואז נמרוד שאל את הרן, את אח של אברהם אבינו, אתה איתי או איתו? אמר לו הרן, אם אברהם אבינו נכנס לכבשן האש ויוצא חי, אני איתו. אם הוא נכנס לכבשן האש ומת, אני איתך. זה יבדוק אם יש אלוקים או אין אלוקים. יש אלוקים או אין אלוקים. הוא לבד לא הגיע למסקנה, הוא רצה לראות. הוא היה תלוי באברהם אבינו. אברהם אבינו לא חיפש אות או מופת. הוא האמין ונכנס עם זה לאש. ואברהם אבינו יצא חי. הרן, כשהוא ראה שאברהם יצא חי, אמר יש אלוקים. יש אלוקים, אני גם נכנס לאש. הוא נכנס לאש ואותו, הוא לא ניצל. אין זכות לאדם להינצל אם הוא מחכה לאות ומופת. אברהם אבינו מסר את הנפש. אבל ברגע שאתה יודע שמי שנכנס יוצא חי, זה כבר לא נקרא למסור את הנפש כל כך. אז הוא לקח בסיכוי שהוא ימות שם, אבל הוא היה מוכן כבר למות על אלוקים, כי הוא ידע שיש אלוקים. אז יש לו זכות גדולה, אבל לא כמו אברהם. הזכות של הרן, כביכול, הוא תלוי באברהם. בלי שאברהם היה עושה את הניסיון הזה, הרן לא היה מגיע לזה. תלוי. אדם שתלוי בשני, כן, זה כמו אישה שתלויה בבעלה. הוא העמוד, הוא המחזיק שלה. אז הרן לא יכול להיות להוליד אבות. הרן מוליד אמהות. שהן נסמכות על האבות. זה הצד השני. טוב. אומר הרמב״ם, כשהרמב״ם מתאר לנו את ההשתלשלות של העבודה זרה בעולם, הרי יש משהו שמאוד קשה. האדם הראשון היה נביא, דיבר עם הקדוש ברוך הוא. אפילו קין שהיה רוצח, דיבר עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. היה הבל, שהוא מדבר, איפה הבל? הוא מדבר איתו, נביא. זאת אומרת, היה להם ברור שיש אלוקים, כי הם דיברו עם אלוקים, היו נביאים. איך זה קורה שבחייהם, בדור אנוש, כבר עושים עבודה זרה? איך יכול להיות? את
אתם יודעים שיש אלוקים, זה ידוע, זה לא כמו דור כמו שלנו שיש הסתר פנים, אין לנו נביאים היום. אין לנו ניסים, אותו מופתים גלויים כמו ש... אליהם היה. איך התחילה העבודה הזרה? אז הרמב״ם מספר איך זה היה. אומר הרמב״ם בימי אנוש, עוד לפני המבול, הרבה לפני המבול. טעו בני האדם טעות גדול ונבערה עצת חכמי אותו הדור. היו עצה לחכמים של אותו הדור. עצה נוראית, נבערה. ואנוש עצמו מן הטועים היה. מה הייתה הטעות שלהם? וזו הייתה טעותם. אמרו, הואיל והאלוקים ברא כוכבים אלו וגלגלים להנהיג את העולם, הוא נתנם במרום וחלק להם כבוד והם שמשים המשמשים לפניו, ראויין הן לשבחם ולפארם ולחלוק להם כבוד, וזהו רצון הקל ברוך הוא, לגדל ולכבד מי שגידלו וכיבדו, כמו שהמלך רוצה לכבד את העומדים לפניו, וזהו כבודו של מלך. הקדוש ברוך הוא לוקח את השמש, את הירח, את הכוכבים, שיש להם השפעה גדולה מאוד, כל גלגל המזלות, הם משפיעים. אומרים, אלה שמשים של המלך, וכמו שכל מלך רוצה שיכבדו גם את השרים שלו, כי זה כבוד המלך שמכבדים את השרים שלו, אמרו אותו אנשי הודור, אם אלוקים תלה אותם ברקיע ונתן להם כזה כוח השפעה גדול על העולם, מן הראוי לכבד לא רק את אלוקים, אלא גם את השרים שלו. לא כמו את אלוקים, אבל הם גם משהו, שרים, שרי המלך, זה כבוד המלך. בקיצור, עבודת כוכבים בהתחלה שלה התחילה כעבודת השם. עבודת השם, מה? לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשלמות, זה לכבד גם את כל השרים שלו, אומר הרמב״ם. זה היה הראש שלהם. וכיוון שעלה דבר זה על ליבם, התחילו לבנות לכוכבים היכלות ולהקריב להם קורבנות ולשבחם ולפארם בדברים ולהשתחוות למולם. למה? כדי להשיג רצון הבורא. הם עשו את זה כעבודת השם. הם עבדו עבודה זרה כעבודת השם. שמעתם דבר כזה? וזה היה עיקר עבודת כוכבים. זה היה הפואנטה. על זה התחילה עבודת כוכבים. לא כמרידה באלוקים, אלא כביכול לעשות רצון אלוקים. רצון השם, לעבוד את ה... לפאר את כל מה שהוא ברא, דברים חשובים, שרים, שמשים שלו. וכך היו אומרים עובדיה. לא שהם אומרים שאין שם אלוקים, אלא כוכב זה. הם אומרים, לא שיש אין אלוקים. יש אלוקים, אבל הוא ברא דברים שהוא רוצה שנכבד אותם. וזה מה שאומר ירמיהו הנביא, מי לא יראהך מלך הגויים כי לך יאת, כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותם מעין כמוך. גם הגויים ידעו שיש אלוקים. זה לא היה שאלה האם יש אלוקים או אין אלוקים. הם ידעו כולם שיש. רק אמרו, רצון האלוקים לפאר ולתת כבוד גם לשמשים שלו. ובאחת יבערו ויחסלו, עשו שטויות, מוסר אבלים, עצו. ואז בטעות עשו דבר של סחלות, של טיפשות, והתחילו לעשות דברים כאילו זה רצון השם. לא הצטבו על זה, אבל הם עשו את זה. אבל מתוך מחשבה לעשות רצון השם. נו, איפה באמת הטעות כאן? איפה הטעות פה? הרי באמת זה היה כוונה טובה. הקרמה ממשיך שמה שקרה עם השנים, נולד עוד דור ועוד דור שהיו עובדים לשמש, לירח, לכוכבים. לאט לאט כבר, עם הדורות כבר השתכח האלוקים הראשון. הם נשארו תקועים עם עבודת האלילים שלהם. ואז השתכח שיש אלוקים ורק כוחות נשאר. וזה, ככה התחילה העבודה הזרה. ככה כותב הרמב״ם, איפה הטעות? לכאורה הם הרי הם צדקו הדור אנוש. עם בורא עולם, אלה השמשים, אלה השרים שלו, צריך לפאר ולרומם אותם. צריך. אז הספורן אומר את זה על עשרת הדיברות. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה זה על פניי? לא יהיה לך אלוהים אחרים, נקודה. לא לעשות עבודת אלילים. מה זה אלוהים אחרים על פניי? אומר הספורן, הוא מסביר את הדיבר הזה. אף על פי שתקבלו מלכותי, לא תעבדו זולתי כעובד לעבד המלך. תעבדו רק אותי, אבל כשאני נמצא על פניי, לא לעבוד לעבדי המלך, לשרים של המלך. לא לחזור על הטעות של אנשי דור אנוש, שהם כיבדו את עבדי המלך, את השרים, את השמשים של השמיים. על פניי, כשאני נמצא, לא יהיה לך אלוהים אחרים. שאין חולקים כבוד לעבד במקום המלך. ואני אומר הספורנו בכל מקום. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, איפה פה הוא מסביר את הטעות שלהם? הקדוש ברוך הוא הרי מלוא כל הארץ כבודו, בכל מקום הרי הוא נמצא. וכשבורא עולם נמצא בכל מקום, אם כן, למשל, אם המלך נמצא פה, ויבוא אדם וישתחווה לשר של המלך, זה מרידה במלך.
מה אתה משתחווה למישהו אחר ליד המלך? ליד המלך, רק למלך משתחווים. אם המלך לא פה, והשר יוצא ברחוב, תן לו כבוד, כי הוא נציג המלך. אבל לפני המלך, אין דבר כזה לתת כבוד למישהו אחר. זה מרידה במלך. אתה מכבד מישהו אחר ליד המלך? ליד המלך כבוד רק למלך. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זו הייתה הטעות שלהם. בעולם נמצא בכל מקום. איך אתם חושבים לתת כבוד למישהו כשהבורא עולם נמצא איתכם? או נמצא איתכם עובדים רק את בורא עולם. זאת אומרת שאם אתם שמים לב, אז בעצם הטעות של תרח, זה בעצם הטעות של העבודה זרה. העבודה זרה זה התחיל ב... הם הלכו לעבוד את בורא עולם, אבל נעצרו בדרך. הם לא הגיעו עד אליו. אנחנו מחפשים את העולם הבא. זה הדבר האמיתי. אדם הוא רוצה שיהיה לו טוב, אבל הטוב האמיתי הוא שם. זה התכלית. זה מה שבורא עולם רוצה. זה מה שבורא עולם רוצה. אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל הנביאים, כל הנבואות, הנבואות הכי יפות לא יתנבאו אלא לימות המשיח. לימות המשיח זה העולם הזה. אבל לעולם הבא, עין לא ראתה אלוקים זולתך. אפילו נביאים לא יודעים להשיג מה זה העונג של העולם הבא, כמה זה יהיה טוב. אבל לשם אנחנו צריכים להגיע. לשם, זה מובטח לנו. כל הנבואות, זה רק על ימות המשיח הכי יפות, הכי זה ימות המשיח, זה העולם הזה. מה יהיה לעולם הבא? אי אפשר לתאר אפילו, אי אפשר לדמיין. עין לא ראתה אלוקים זולתך. יעשה למחכה לו, מי שמחכה. יקבל את זה. אז בעצם כולנו בדרך, כולנו הולכים בדרך. ובדרך הזאת לעולם הבא, יש לנו שבתות שזה מעין עולם הבא. ועל השבת כתוב, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, בשבת שמה. שבת היא לא שייכת לעולם הזה. מתנה, כשמישהו נותן לשני מתנה, זה לא שכר. כשאדם עובד שבוע, מקבל מזכורת. המזכורת זה לא מתנה. אם הבוס יגיד, טוב, תשמע, סביתי לך מתנה בחשבון בנק. אמר לו, תודה רבה, מתנה, עבדתי, מגיע לי. העולם הבא זה יהיה שכר, זה לא מתנה. שבת, מתנה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה. יש לנו מתנה, המתנה הזאת זה מתנה שבורא עולם נתן לנו. כל שבוע, כי השבת היא לא שייכת לעולם הזה. בתוך העולם הזה, אנחנו מקבלים טעימות מהעולם הבא. מתנות, בורא עולם מחלק מתנות בדרך. בדרך הקשה לעולם הבא להשיג את העונג הצפון לנו, אנחנו מקבלים מתנות, מתנה, כל פעם בשבוע מתנה, מתנה למי שזוכה לקבל אותה. בתורתו, אומר המדרש, בתורתו של רבי מאיר מצאו כתוב, והנה טוב מאוד, אז הוא אמר, הם אומרים כאילו, טוב מאוד, אז מי שלא מדייק, אז הדלת נשמעת לו כמו טוב מאוד. אז הוא אומר, זה נשמע כמו טוב מות. טוב מות. טוב למות. ככה היה רבי מאיר אומר. טוב, למה זה טוב מאוד? טוב למות. למה? כי בעולם הזה טוב. אבל אחרי שהאדם מת, מוות זה בעצם זה כמו העיבור, זה כמו ההיריון שהוביל אותנו לתחיית המתים, שהוביל אותנו לעולם הבא. אז בסופו של דבר, על המות, זה יביא אותנו לטוב מאוד. והיה אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, מתי הוא אמר את זה בשבת, במעין עולם הבא? כשיש דבר שמוביל אותנו אל העולם הבא, זה טוב מאוד. זה הטוב מאוד. טוב מאוד. ושם אנחנו חותרים. דרך, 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 דרך. אמר רבי חייא בר אבא, עכשיו אני רוצה לחזור לאברהם אבינו. כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה, כדור אנוש. אדם שומר שבת כהלכתה, כמו שצריך. אפילו שעובד עבודה זרה, מוכלים לו. שנאמר, אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה. כל שומר שבת מי חללו, ושומר ידו מעשות כל רע. אל תקרי מחללו, אלא מחול לו. כל שומר שבת, כן, כל שומר שבת מחללו. המם זה לא בשווה. כי אז זה דבר והיפוכו. שומר שבת מחללו, הוא שומר שבת ומחלל אותה. כל שומר שבת מחללו, לא יכול להיות. אלא יש כאן, המם זה לא בשווה, אלא בצרה. כל שומר שבת מי חללו. כשיש צעירי תנועה חזקה בתחילת מילה, זה מסתיר כאילו חסר פה אות. כל שומר שבת מי לחללו. מי לחלל אותה. אז במקום מי לחללה, אז במקום מם בשווה ולמד,
אז עושים מם בצרה, תנועה חזקה. כל שומר שבת מחללו, מי לחלל אותה? מי ששומר שבת מלחלל אותה, מוחלין לו. על מה מוחלין לו? אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש. מה הקשר? עובד עבודה זרה? הוא עובד עבודה זרה. מה יעזור לו שמירת שבת? הוא עובד עבודה זרה. בורא עולם בחר באברהם אבינו. העולם נברא בשביל אברהם אבינו. אברהם אבינו זה אנחנו. אנחנו ב-DNA שלנו, אנחנו אברהם אבינו. אנחנו זה הוא, הוא זה אנחנו. ובורא עולם, כשהוא ברא את העולם בשביל אברהם אבינו, כי אברהם אבינו זה זה שיכול להוביל את העולם לאן? אל תכליתו, לעולם הבא. רק הוא יכול, כל השאר לא יגיעו. זה אנחנו. גם מי שעושה שטויות בדרך, אבל אם הוא מכוון להגיע בסופו של דבר לעולם הבא, הוא בעניין. איך אומרים? הוא שותף לדרך. בדרך הוא עוצר איפה שצריך לעצור, הוא עושה עיקופים, הוא עושה שטויות, זה נכון. אבל הוא בדרך. לאן? לעולם הבא. המלאק אשר קרחה בדרך. הוא ניסה לעצור אותנו בדרך. ועם ישראל, אנחנו, כל אחד רואה את זה על עצמו. עם ישראל באופן כללי, וכל אחד מאיתנו רואה את זה על עצמו. אנחנו עושים שטויות בדרך. ועל השטויות האלה נשלם, נשלם, נשלם. בורא עולם מזהיר, על הכל, הכל. אבל בסוף, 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 מי ששומר שבת, אפילו עושה עבודה זרה כדור אנוש. מוכלים לו. כי אם הוא שומר שבת, זה אומר שהוא מתחבר למה? לתכלית מעשה שמיים וארץ. שומר שבת. שבת זה מעין עולם הבא. הוא שומר שבת, זאת אומרת שהוא מכוון אל התכלית. הוא מכוון אל התכלית. אברהם אבינו בשונה מטרח, זוכרים? התחלנו עם טרח. אברהם אבינו יצא מאור כזדים, לך לך מארצך, מלותך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. טרח יצא לדרך, אבל נעצר באמצע. נעצר בחרן, לא המשיך הלאה. אברהם אבינו, הוא ממשיך לארץ ישראל. הוא הגיע לתכלית. כן, דורשי רשומות אומרים, אל הארץ אשר אראך. אראך בגימטריה כמה זה? 702. איך אראך בגימטריה זה 702? זה רחוק מזה. איך זה יכול להיות? אז יש, כן, המקובלים מדברים על זה. יש לנו את האותיות, א', ב', ג', ד', ה', ו' וכולי, עתיו. יש לנו אותיות סופיות. כמנצ"פ, או אותיות מנצפח, תלוי איך שקוראים לזה. יש כף רגילה, כף רגילה, ויש כף סופית. מם רגילה, מם סופית. נכון? נון רגילה, נון סופית, צדיק, פי. אותיות מנצפח, או כמנצ"פ לפי הסדר. אותיות מנצפח, החמש אותיות האלה, הן מופיעות בסוף האלף ב'. תו זה 400, נכון? א' זה 1, עד י', נכון? א' עד ת' זה 9, י' זה 10, ח' 20, ל' 30, מ' 40, נ' 50, כן, זה הסדר. פ' צדיק 90, ק' 100. ר' 200, ש' 300, תו 400. כמנצ"פ, ח' סופית 500, מ' סופית 600, נ' סופית 700, פי סופית, 800, צדי סופית, 900. אז יש לנו 9 אחדות, מא' עד ת', 9 אחדות. מיוד עד צדי, 9 עשרות. מתף ועד סוף כמנצ"פ, או מנצפח, עד סוף האותיות הסופיות, 9 מאות. 999, 999. מה מגיע אחרי 999? אלף. אלף, חזרת על האלף. אין מספר יותר גדול מאלף. מאחרי אלף אתה אומר, 10,000, 20,000, 100,000, אבל תמיד אתה תקוע באלף. מיליון זה לא בעברית, גם לא מיליארד. בלשון הקודש, אין יותר מאלף. כי המספרים מתפרטים עד 999, אלף. אלף חזרת על האלף מההתחלה. זהו. אלף זה אלף. והיה כל עמק החור לפתח תקווה. בספר כל התור לגאון מווילנה, בספר לא מוגה, אבל שם כתוב
על הפתח תקווה, נקרא את העיר פתח תקווה, אנחנו פה נמצאים בשטייטל הזה, נקרא פתח תקווה, פתח תקווה. זה מהפסוק, והיה כל עמק החור לפתח תקווה. ככה הם, כי הגיעו לפה הביצות, הכל, היה פה מקום לא סימפטי. קנו את זה, אמרו, העמק האחור הזה יהיה לפתח תקווה. פתח תקווה בגימטריה כמה זה? 999. זה הפתח של התקווה. כי אחרי ה-999, מה יש לך? את האלף, זה המספר השלם. זה הפתח של התקווה. 999. זה ה... ויודע, אולי אנחנו פה יש... פתח התקווה. טוב? עמק אחור לפתח תקווה, אבל זה לא מה שרציתי להגיד. אז האות חף בגימטריה, חף סופית, זה 500. עכשיו תעשו הרעקה, יש לנו פעמיים א', א' זה 1. פעמיים א' זה 2. ריש וחף סופית. ריש זה 200, חף סופית זה 500, 702. גימטריה, שבת. לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. לך אל התכלית. אבא שלך עצר בדרך. עכשיו תלך לתכלית, תגיע עד שבת. לתכלית. אם אנחנו יודעים להתחבר לתכלית, גם אם עושים שטויות בדרך, מכרו לו. בורא עולם אומר לנו, בואו איתי. תפילות שבת, כל תפילות שבת, מה בשבת אנחנו כל הזמן מוסיפים? באהבה, באהבה. כשיש יום טוב, יש תפילת יום טוב. אם יום טוב נופל בשבת, איזה מילים רצה במנוחתנו, המנוחה, שזה עולם השכר, זה עולם הבא, זה רק שבת. יום טוב לא אומרים רצה במנוחתנו, יום טוב לא קשייך לזה, רק שבת. אבל יש עוד תוספת, באהבה, באהבה, מוסיפים באהבה. אהבת עולם, בית ישראל עמך אהבת, אהבת עולם, זה לעולם. עד הסוף. מי? מי שמחובר לדרך להגיע עד הסוף. זה מה ששינה בין אברהם לבין תרח. בין אברהם, תרח יצא לדרך, נעצר בדרך. אברהם אבינו, יש בו בחירה עמוקה, בחירה שכביכול אמרנו, זה ברור עולם רצה אותו, אהבת אותנו, ורצית בנו. ולכן רוממתנו מכל הלשונות, ברור עולם רוצה אותנו. מה ברור עולם רוצה? הוא ברא עולם כדי שיגיעו לעולם הבא. זה אנחנו. אנחנו זה העם היחיד שמכוון לכתובת הזאת. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. תפילות שבת זה לא מילים יפות כאלה. זה לא משוררים. זה עבודה, זה עבודה. מי שקורא את התפילה ורואה מה כתוב במילים, זה הפירוש של המילים. פשוט כתוב, אהבת אותנו ורצית בנו. רצה מנוחתנו ונחלנו השם אלוקינו. באהבה וברצון שבת קודשך. באהבה וברצון תנחה לנו את השבת, כי אתה רצית אותנו. למה רצית אותנו? כי רצית את אברהם שבשבילו בראת את העולם, כי הוא מכוון אל התכלית, אל השבת. השבת שלנו זה מעין השבת הסופית, זה מעין, זה הדוגמית. מעין, המתנה שקיבלנו כל שבוע. אז הנחילנו, בקשים מהקדש, הנחילנו השם אלוקינו. באהבה, באהבה שאתה אוהב אותנו, וברצון, כי רצית ככה. ברצון העמוק, הכמוס, הפנימי. וינוח בכל ישראל מקדשי שמך. זו שבת. אז פה אנחנו מחברים, כן, אתם שמים לב, כן, המסע הגדול של עם ישראל, כן, פה מתחילה בעצם הסיפור של עם ישראל, ויומר השם אל אברהם, לך לך, תעזוב את כל מה שיש לעולם הזה להציע, מארצך, ממלכתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, זה בעצם משפט שמלווה כל יהודי. אני אגיד לכם משהו, כן, אתם יודעים, מה הכינוי של הגויים, איך הם מכנים את היהודים? הגויים. הם מכנים את היהודי בשם היהודי הנודד. היהודי הנודד. יהודים חסרי מנוחה. כל הזמן הם הולכים. כל הזמן הם הולכים. היהודי הוא נודד. זה כתוב יותר מזה. קחו אפילו יותר מזה. הגויים כל הזמן הם במגמה, כן? הרי איך העולם התחיל, כותב לנו הרמב״ם? הם היו כולם עובדי השם. רק הם נעצרו בכוכבים, והם שכחו את בורא עולם. זאת אומרת, הם נעצרו גם בעבודת הרוחנית שלהם בתוך העולם הזה. הם מחפשים את המטרה פה, לא מעבר לעולם הזה, בעולם הזה. כמו שתרח נעצר בדרך. אנשי דור אנוש, הם בעצם, הם את המטרה לא לעולם הבא, לא עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין, אלא הם תקועים בטרקלין. הכל פה, הכל פה.
גם האלוהים שלהם פה, בעולם הזה. וכל האנושות כולה, כל האנושית, גם יהודים שלא שומרים תורה ומצוות, גויים ודאי, הם מחפשים את ההנאה בעולם הזה. מה כל כך מפריע לגויים ביהודים? אנחנו מוצאים אותם מהדעת, אנחנו משגעים אותם, אנחנו מטרפים אותם. הם שונאים אותנו עד מוות. למה? למה? כי אנחנו הורסים להם את הפנטזיה. כשהם רואים יהודי שהוא חי בעולם הזה, והוא חי את העולם הזה שהוא לא התחנה הסופית, הוא רק תחנת מעבר, אז בעצם הם מרגישים שהם חיים בבלוף, הם לא מוכנים לחיות בזה ככה. הם רוצים את העולם הזה. תן לנוח, תן לחגוג פה. יהודי זה כל הזמן תמרור הזרה כזה. זה לא פה. זה לא פה. אתם טועים בדרך. אל תגיד שאנחנו טועים. אתם טועים. כל מי שחוזר בתשובה מרגיש את זה מהקרובי משפחה שלא זכו לזה. מה הם אומרים לו? אתה מבזבז את הזמן. מה אתה עושה? מה אכפת לך? אתה עושה את זה, אני עושה את זה, מה? אני לא אומר לך מה לעשות, למה אתה אומר לי? מה אתה... אני מעצבן אותו. אנחנו צריכים להבין. כשאני שומר שבת ולא עושה את מה שהם עושים, הוא אומר לך, אתה אומר לו, שבת, שבת, להתענג בתענוגים. הוא אומר לך, עזב אותך, בוא תעשה מה שאני עושה בשבת. בוא, אני אראה לך מה זה ליהנות. אתה אומר, לא, לא, זה לא נקרא ליהנות. תפסיק, תפסיק, תפסיק בלי את המוח. חוזר בתשובה יכול להגיד לו, כי הוא היה, הרי הוא היה שם. הוא היה שם. בוא נעזוב, זה לא זה. אני מדבר אותך ליהנות, להתענג בתענוגים, מנוחה, שבת. שבת. זה משגע, זה משגע את האנשים. הם לא יכולים לסבול את זה. הם לא יכולים לסבול את זה. אתם רואים את זה גם מבחינה הפוליטית, רואים את זה כל הזמן. מה אכפת להם שאנחנו חיים את החיים שלנו? אני לא יוצא לסגור להם את הבתי ספר, הם רוצים לסגור לי את הישיבות. אני לא הולכתי להפגין אף פעם שיסגרו את האוניברסיטה. למה עושים הפגנות נגד הישיבות? למה? אני לומד תורה, אני לומדים פילוסופיה, שיחיו בחיים, שידעו לי לחיות בחיי. לא, מפריע להם. מה מפריע להם? כי אנחנו במציאות שלנו צועקים, אנחנו בדרך, זה לא התחנה הסופית פה. אנחנו מכוונים למקום אחר. אנחנו אברהם אבינו. כל העולם כולו מעבר אחד, ואברהם מהעבר השני. אתם יכולים לסבול את אברהם, רוצים לרצוח אותו. אני מאוד רוצה להרוג אותו. כל העולם איתך. ותהי כל הארץ, שפה אחת, דברים אחדים. כל העולם, United Nation, כולם ביחד. אז יש להם אחד שלא בעסק. מה אז תעזוב אותו? מה אכפת לך? תגידו שהוא משוגע ותעזבו אותו. אבל הבעיה שהוא לא משוגע. הוא אומר את האמת. העולם לא יכול לסבול את זה. וזה העולם לא יכול לסבול את היהודים. כי היהודי, וזה מה שחילוני לא מבין, חילוני חושב שזה שהוא מתנהג כמו גוי, אז הגוי יניח לו, כי הוא כמוהו. כשגוי רואה יהודי, היהודי נראה לו יהודי, אין פה, אין לאיפה לברוח. הוא רואה בו את היהודי הנודד, היהודי שחסר מנוחה. הגוי מרגיש את זה, שאם הוא צודק, אני חי בשקר. לא יכול לסבול את זה. זה שנאה עד מוות. אין עוד עם שמנסים כל כך הרבה, בכל מקום, עד המאה ה-21, להשמיד אותו. להשמיד. פשוט שלא נהיה, הם לא יכולים לראות אותנו. רבי משה שפירא, זה שהשיעור הזה לקחתי ממנו, אז הוא סיפר, סיפרתי לכם את זה פעם, שסיפר לו יהודי אחד. כשהוא סיפר את הסיפור, אז אותו יהודי כבר לא היה חי. לדאבוננו כבר גם רבי משה שפירא כבר לא חי. אבל אומר שאותו יהודי אומר שהוא היה בשנחאי. במלחמת העולם השנייה היו יהודים שהצליחו לברוח מרוסיה, מפולין, דרך רוסיה, מליטה. דרך הרכבת הטרנס-סיבירית, עברו עד האוקיינוס השקט, שם הגיעו ליפן. ומיפן הגלו אותם לסין, בקובה ביפן, ואחרי זה לא קובה ולא זה, בקובה, יש כזה עיר ביפן, ומשם היפנים הגלו אותם לסין, שהייתה בשלטון יפני. היו בשנחאי. הם היו בגלות שם, היה גטו. היו שם בגלות, אבל הם ניצלו. אז הוא אומר שהוא נסע, הוא אומר, התלמיד הזה, היהודי הזה, סיפר שהוא הלך בדרך, והוא שמע, מאחד הרחובות היה הרדיו פתוח, והוא שמע דרשה שהיטלר ברדיו מדבר. והיטלר, מי שיודע, הוא היה מדבר, היה צורח, היה מתלהט, כל משוגע היה מדבר. הוא צועק, כן, דברי חכמים בנחת נשמעים. הוא לא דבר בנחת. עושה תנועות ידיים, כמו זה לא נורמלי היה נראה. אבל לא בגלל השפה, באמת היה לא נורמלי.
אבל הוא דיבר וצעק, ואז הוא אמר, צריך להרוג את כל היהודים, לאבד אותם מעל האדמה. ולמה? הוא שאל, היטלר, למה? כי הם לא נותנים לנו לחיות. הם לא נותנים לנו לחיות. אתה יודע, אני מבין, אני בגלות בשנחאי, אני פה עם כל, כולם פה סביבי כאלה. אני לא נותן לו לחיות, למה? מה אני עושה לו בכלל? זה זעזע אותו, זה זעזע, מה הוא רוצה מהחיים של היהודים? מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? אז הוא רץ לרב חצקה לוינשטיין, הוא היה משגיח של ישיבת מיר, שמישיבת מיר הייתה שם בשנחאי. הוא אמר לו, רבי, אני עכשיו הייתי ברחוב, ואני מבין גרמנית, אני שמעתי את הדרשה, את הדרשה של היטלר. הוא אומר שאנחנו לא נותנים לו לחיות, מה אנחנו לא נותנים לו לחיות? אז רב חצקה לוינשטיין אמר, מה, ככה הוא אמר? אמרו, כן, כן, ככה הוא אמר. הוא אמר, ככה הוא דפק על השולחן, אמר, או, עכשיו הוא אמר את האמת. ככה אמר רב חצקה לוינשטיין. עכשיו הוא אמר את האמת. יהודי גם בשנחאי, האחרון בעולם שישאר. כן, היטלר בעצמו כותב את זה בכתבים שלו. הוא אומר, אפילו אם יישאר ילד יהודי אחד בעולם, ללא חינוך יהודי, ללא בית ספר יהודי, שום דבר, גדל בין גויים. הוא אומר, הוא עדיין, הוא מחלה, הוא מפיץ את המחלה, הוא מפיץ מגפה, הוא מפיץ. אפילו שלא, הילד הזה לא יודע כלום. הוא אומר, זה בנשמתו, הוא אומר, ככה הוא כותב במנקאמפ, בספר שלו. נראה לי זה במנקאמפ, הוא כותב את זה בספר, בכתבים שלו. זה בנשמה שלו, הם מפיצים את המחלה הזאת, של המוסר היהודי. מה הוא מדבר המוסר היהודי? שפה זה לא התחנה הסופית. יש עולם הבא. תראו כמה נלחמים עם השבת. אנשים שיש להם רכבים, כל אלה שנלחמים על השבת, זה אנשים שיש להם רכבים. שתהיה תחבורה ציבורית בשבת. תשתוק, יש לך רכב, מה אתה דואג? מה? לקחו, מילא לקחו לך את הכוס קפה, אתה רוצה קפה, נביא לך. הם לא נלחמים על עצמם. זה מזכי הרבים כאלה, מזכי הרבים, שייחלו לשבת. הם לא יכולים לסבול את השבת. שבת זה לצנינים ביניהם. שבת זה כל כולה עולם הבא. לא, הם רוצים עולם הזה. פה, כאן ועכשיו. כאן ועולם חומרני, כאן ועכשיו. להתענג, כאן. כשאנחנו שומרי שבת, זה משגע אותם. לאבד את זה מן העולם, לאבד את זה. הקדוש ברוך אומר לאברהם, לך לך. לך. מה זה לך לך? לך. אומר רשי, לך. לטובתך, אומר בורא עולם. זה יהיה טוב לך. בשבילך תלך. שפה מה שאני אומר לך, יצא טובה של בורא עולם. תלך לך, בשבילך. לעצמך זה יהיה טוב. מארצך, מולדתך, מבית אביך. תעזוב, תעזוב את הכל. אל הארץ אשר אראך, אראך, 702 בגימטריה, שבת. שבת זה מעין עולם הבא. מתנה שקיבלנו פה, מעין. להידבק בזה. אמר רבי שמעון בן לקיש, ואשחה לגוי גדול. זה היה ברכה של, של תחילת פרשת לך לך, שבורא עולם מברך את אברהם אבינו. ואשחה לגוי גדול, זו שאומרים אלוקי אברהם, בתפילה אלוקי אברהם. אשחה לגוי גדול, כולם יגידו אלוקי אברהם. ואברכך, זו שאומרים אלוקי יצחק. והגדלה שמך, זו שאומרים אלוקי יעקב. אז הברכה מתחילה באלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אז היינו צריכים לסיים, ברוך אתה השם, מגן אברהם, יצחק ויעקב. התחלנו עם שלושה, נסיים בשלושה. יכול יהיו חותמים בכולן, לנה, ברוך אתה השם, אברהם... מגן אברהם, יצחק ויעקב. תלמוד לומר ויהיה ברכה. בך חותמים ואין חותמים בכולם. בך, באברהם. אברהם זה שיצא לדרך. יצחק לבר מכוחו, יעקב. אברהם זה שיצא לה. אלה תולדות השמיים והארץ באי ברעם. שמה אלוקים ברא את העולם הזה? שבת, תחליט מעשה בראשית. תחליט זה בשביל מה עושים. מה התחליט? למה אתה עושה את זה? בשביל מה? יש תחליט. חוטבים עצים, לעשות שולחן. כל דבר, מכינים אוכל כדי שמלא אכול. את העולם הזה למה ברור? מה התכלית שלו? שבת, תכלית מעשה שמיים וארץ. ככה בתפילה בשבת, תקנו לנו נאמר ככה אנשי כנסת הגדולה. זה התכלית. מי הולך אל התכלית? זה אברהם. יכול יהיו חותמים בכולם? לא. ויהיה ברכה. בך חותמים. אז זהו, אז כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו. יש לנו שני מישורים בחיים. יש את המישור היומיומי של הדרך. תשתדל ללכת בדרך הנכונה. לא לעשות שטויות, לא לעשות, לעצור איפה שאסור לעצור. אבל כל הזמן לזכור,
זה הדרך, יש את הרגע הרגע. אבל לאן? מאין באת? לאן אתה הולך? לאן? אני לשבס, אני לשבת. אל הארץ אשר הרקע. אם אנחנו מחוברים לשם, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוכלים לו. ימחלו לו בסוף. איך? לא יודע, אבל ימחלו לו בסוף. הוא יגיע לסוף. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. המשנה שם המונה כאלה שאין להם חלק לעולם הבא. דורשי רשומות היו אומרים, מביאה הגמרא, שגם אלה שאין להם חלק לעולם הבא, בסוף גם להם יהיה חלק לעולם הבא. הם גם שייכים אל הסוף. הם בני אברהם, יצחק ויעקב. הם בסוף יגיעו. רק אצלהם הסוף הזה הוא עוד יותר ארוך. עוד, אבל תמיד להתכוונן לסוף, לסוף, לסוף. אל זה אנחנו נתחבר לרצון הבסיסי של בורא עולם ובריאת העולם. אנחנו כמו אברהם אבינו צריכים להיות כל הזמן, כל רגע בחיים. היהודי הנודד, זה מחמאה, זה לא אלבון. כן, אנחנו כל הזמן, אנחנו לא. הארץ אשר הרקע זה לא פה. זה שם. שנזכה בעזרת השם.